יושב מול מסכי הטלוויזיה, כולם יושבים, מסתכלים, ילדים, מבוגרים, והם רואים את החללית הישראלית עם הדגל מתקרבת לירח, מוחתת, והדגל הישראלי מגיע לירח. ואני חושב שב-2015 זה יהיה רגע מכונן לאיזשהו סוג של ישראליות חדשה. בסוף, אנחנו צריכים שאנשים יכירו את הפרויקטור, אנחנו צריכים שאנשים יתחברו אל הפרויקטור, ויחברו אותו בסוף למדעים והנדסה, כשהמטרה שלנו בסוף זה מעבר לכל הפעילות השיווקית הזאת, היא בעצם לקחת את אותם בני נוער ולהביא אותם לשותפים שלנו, שיש לנו הרבה שותפים בתחום החינוך, נוער שוחר מדע, מכון דוידסון, מדעטק, הרבה מאוד גופים שבעצם עוזרים לנו גם להפיץ את הבשורה, אבל גם לקחת את התלמידים האלה ולהמשיך איתם את המשך הדרך, כדי שבסוף הם יהיו מדענים ומהנדסים.